זה נופל. שלום. נותן לנו לאכול צ'יפס, שניצל ופירה. זה רוצה לאכול? מנה. אז שמתי לי פירה ושניצל. מה אני בסרטה? נושלם. טעים האלה? מאוד. שים. נויה, את יודעת שאין קבוצת הורים? שאת צריכה לרשום ביומן הכל? למה? הכל באחריות שלך. ולי אמא. נכון, ממי? אבל אני לא יודעת לכתוב. המורה צריכה לכתוב לי. תגידי לה. המורה תמיד כותבת לי שאני אומרת לה, אין לי כוח, את כותבת? חיה? הכל היא כותבת לי. חיה? כן. לא, תכתבי אבל. אפילו שתי סרטונים זה חלק 2. אני חושבת שעשיתי לכם פסטה, אז זה חלק 2. הכי טוב. עד שיהיה האזנה, לא בנויה? משהו שלעשה לכם ונבטיח לכם? מתי האזנה? אתם מתי האזנה? לא יודעת. אחרי החגים? לא יודעת, אני לא יודעת. יש לי. לא. למה את לא עושה פשוט שזה יהיה ככה? אז ככה. לא יודעת. הם חייבים לעשות את זה בבית. כשנשים בתוך כלא, אז נערבב, וזה יהיה טוב. תקי. אני שמה אחד. תיתן מיד. תעשי בשבילך. לא, תיתן מיד. אבל... אז אני... זה טעים. טעים? שים? לא, לא תתני. נו. אם את רוצה שטות תכניסי, ואני עכשיו עושה את זה עם הציפ. תקשיבי מה אני עושה. אני מוסיף ציפ נאבד. ציפ נאבד. הנה אתה... ציפס קטנה. הנה הציפ שלי. הנה תביא את זה. נשים כאן. וואו.